רביעית או משהו כזה שאני מארחת, וכמו שאתם מבינים, כל הזמן יש ביקוש לעוד ועוד ועוד אנשים, וכל הזמן עשיתי פשרות. לזה אמרתי כן, לזה אמרתי לא, ואתם רואים שדי צפוף פה, נכון? אבל פשוט... נעים? מאוד. אני מאוד שמחה שנעים לכם, זה בסדר, זה המטרה, שיהיה נעים. שיהיה נעים, זה המטרה. עכשיו, בעצם, הערב הזה, אני אגיד רגע כמה מילים עליי, עוד קצר מאוד. שמי דודה, או יהודית, גרעין קול. יש לי פייסבוק, חלק מהאנשים מכירים אותי מהפייסבוק. אני כותבת ספרים, אם ישנם פה, אם תרצו אחר כך להציץ בהם. יש פה ספרים שלי שכתבתי, אני כותבת עם אנשים סיפורי חיים. עבדתי 33 שנה בהוראה, אי אפשר להתחיל לפרט כמובן, זה ארוך מדי. והדבר הזה מבחינתי הוא שליחות, מי שרואה את הסיפורים שלי בפייסבוק מבין שאני כבר בעניין הזה מאוד מאוד חזק הרבה הרבה שנים, בעניין של הנושא של השואה וזיכרון השואה. ההורים שלי, אבא שלי הגיע לארץ בגיל 3 והיה ממייסדי מושב בן שמן. ההורים שלו היו ממייסדי מושב בן שמן הישן שהתפרק ב-48. אמא שלי עלתה לארץ בשנת 34, פה יש תמונה של ההורים שלי עם אחי הבכור. דווקא את הסבא והסבתא לא הבאתי, כמובן בני משפחה של אמא שלי נספו. את מי שיעניין אחר כך אפשר להדליק את האור ולראות, יש פה קיר שלם של משפחה. אפשר לראות את הסבא והסבתא שלי ועוד אנשים ש... וחלקם לא, אתם יודעים, אצל משפחה אשכנזית, אני חושבת שאין כאן משפחה אשכנזית שאין לה משהו שם, שנשאר שם. ואולי גם אחרים, אין לי מושג. הרוב. מה? הרוב שם. הרוב שם, כן, הרבה הרבה משפחות מאוד גדולות. באיזשהו שלב מישהו, ריטה, שהיא בעצם מארגנת פה ברמת השרון, עוזרת לנו לבנות את כל הסיפור הזה של זיכרון בסלון, אז זה לא במקרה שיש פה 50 בתים. ברמת השרון יש 50 בתים שמארחים. זה אולי אחד היישובים הכי, לא הכי גדולים, אבל הכי גדולים מבחינת היחס לאוכלוסייה והכמות האירוח בבתים פה ברמת השרון, בגלל הארגון הזה. שנכנסו לזה גם מגוונים ועוד כאלה. אני חושבת שאתם יודעים שהרעיון הזה נולד אצל עדי אלטשולר ובן זוגה נדב אמבון, שיום אחד הם עשו אירוע כזה, ואז הם אמרו, זה יהיה פרויקט. וככה נולד הפרויקט, והוא מתגלגל כבר הרבה שנים. אם לא שמעתם על עדי אלטשולר, היא הקימה... היא הקימה... הייתה כבר באום. וכבר מדברים עליה לפרס ישראל, שתבינו, היא צעירונת, רק עכשיו נולד לילד הראשון. היא תגיע רחוק, יש להם חזונות לחבר'ה הצעירים, ובאמת ראוי לשבח, אין מה להגיד. טוב, עכשיו, שנייה, בואו לא נדבר בינינו, כי זה לא ילך. בשלב מסוים ריטה, שהיא מארגנת פה את זה, והפעם הצטרפו אליי הרבה חבר'ה צעירים, התקשרה אליי ואמרה לי, דיברתי עם מישהו, אני שולחת אותו אלייך. והגיע אליי מנחם, שיושב כאן איתנו, אני מיד לא אסתיר לכולם, אני אשב. החלטתי יחד עם מנחם שאנחנו בונים ביחד פחות או יותר את הסיפור. כמובן הסיפור של מנחם, אנחנו עשינו מצגת, אבל המצגת זה לא הסיפור. מנחם מספר את הסיפור שלו, אני בניתי לו איזה מצגת שתעזור לו לראות את הרצף כולו. ולכן, אתם יכולים לראות את המצגת, אבל היא לא הסיפור. אני כבר אומרת לכם, הסיפור הוא הסיפור האישי של מנחם. זה באופן כללי, נמצאים פה באמת אנשים שלמדו איתי בבית ספר, מפה ומפה ומפה, כבר הבנתם. ומרגע זה אנחנו באמת נשמע למנחם. הערב הזה יהיה בנוי כמו שעשינו גם בשנה שעברה, אבל מי שלא היה פה, אז יש לנו את החלק הראשון של העדות. ואם לא חייבים לשאול את השאלות, אז אל תשאלו בהתחלה, תנו לזה לזרום פחות או יותר.
אם יהיה משהו שנורא דחוף לשאול הרגע, אז זה גם בסדר, אבל לא ישתדל כמה שפחות. אני מניחה מנחם שבסוף אתה גם תהיה מוכן לענות על שאלות. תודה. אז תראו, הסיפור הוא בהולנד. יותר מזה אני לא אגיד אותו. כי אנחנו נתקדם עם הסיפור עצמו. וכיוון שאנחנו גם מצלמים, תשתדלו לא לעבור על המצלמה. אז מי שנורא דחוף לו שירותים פה, יש שני שירותים גם בחדר השינה שלי. אחרי העדות יהיה הפסקה של איזה 20 דקות, יש פה קצת אוכל, שתייה ומה שצריך. ואחרי זה יהיה דיון, כי הנושא שלנו הוא ילדים או ילדות בשואה. וזה קשור לעדות שנשמע היום. אז מוזמנים להקשיב. תודה רבה. אני רוצה לפתוח קודם כל, הבאתי את שתי הבנות שלי, אחת אחרי המצלמה ואחת בסוף, בכובע האדום. הבאתי גם את העובדת הסוציאלית שעוזרת לי בקטע הזה כבר שנה פלוס. אני מחיל אוויר מגיע, וחיל אוויר, כידוע, הקים איזשהו עמותה, לא עמותה, אלא פרויקט שנקרא מתחומה השחקים, שלמעשה מתבסס על הצוות אוויר שהיה במבצע סיני, שמתוך 400 אנשי צוות אוויר, 130 היו במעמד הזה כמוני, זאת אומרת יוצאי אירופה בעיקר, שעברו את השואה שם והגיעו להיות עם כנפיים. זהו, את הפרויקט הזה של חיל אוויר מלווה דוקטור לאה גנור מאוניברסיטת חיפה, שהיא עושה לנו תחקיר לכל אחד ואחד, אני כבר די משופשף בעניין הזה. כבר פעם שלישית אמרו לי שאני מעביר את ההרצאה הזאת. אז נתחיל. תראו, אני יליד הולנד, אבותיי משני הצדדים גם כן דורות משם, מתוך סביבות 120 אלף אולי יותר יהודים שחיו שם. בסוף נשארו איזה 15 אלף, המחצית הגרה לארצות הברית, המחצית נשארה בהולנד, אלה פחות או יותר המספרים. אני מדבר על עיר שכאן עם החץ, אמסטרדם נקראת. העיר הזאת, היודנראט שלה, הוא התמרד נגד היודנראט של אמסטרדם, שחשב שצריך לשם על הגרמנים, אלה של אמסטרדם חשבו שצריך להסתתר. ומתוך 1,200 יהודים שחיו שם, 500 ניצלו. זאת אומרת, זה אחוז מאוד גבוה ביחס לכל שאר המקומות בהולנד. עכשיו, יש כאן שני עיגולים. העיגול של אמסטרדם, אתם יודעים איפה זה, כולם היו שם. שני העיגולים האחרים על יד הגבול עם גרמניה, שבצפוני יותר ההורים שלי הגיעו לגור שם. האבא שלי הוא בוגר סמינר למורים, והמשפחה שלו היה לה חנות לבשר, לבשר כשר, הם אנשים מסורתיים. אז הוא למד גם שחיטה, וגם היה חזן, וגם לימד. עכשיו... אמן. הקטע הוא ש... בשביל להתקבל צריך היה לעבור את המסופה של איזשהו רב, כמובן, כי זה בתוך המסגרת הזאת של הדת. והולנד עדיין חולקת לאזורים שהרב הצפוני, שזה גם אמן וגם אנסקדה, שני המקומות האלה, יחד עם כל החלק הצפוני-מזרחי של הולנד. ואיפה שהיה מקום, אז הוא התקבל. אמן, המקום הזה היה... הייתה קהילה מאוד קטנה יחסית, אבל היה שם בן אדם עם מקנה, עם כבשים,
שמוד היה צריך, זקוק למישהו שיעשה את ה... את ה... תפילות, את התפילות בבית הכנסת, ואבא היה חזן שם, ביום היה הולך לשחוט תרנגולות, וככה התגלגלנו שם איזושהי תקופה. כאן אנחנו רואים מצד ימין את הבית כנסת, ומצד שמאל זה הבית שבו גרו ההורים, אחד ליד השני, זה תמונה מהגוגל מפס. זהו, את הבית כנסת הזה שרפו פעם אחרונה ב-2004. איפה שמניחים את הספר תורה, אלה ההורים שלי. אומרים, אתם לא שומעים? לא, אנחנו לא רואים. הגברת הזאת יכולה לזוז קצת. את יכולה לזוז. הנה, אז פעם לא רואים. הנה, אז אין לו רק שנייה.